איך מכינים פילה של דניס. דבר ראשון צריך לפלט את הדג, כמובן להוציא ממנו את העצמות, וזה השף שלנו עושה את זה בצורה מאוד יעילה, מהירה ויפה. זה הפילה אחד. עכשיו מצד שני, וזה הפילה, שים את הקוצים, והמצרכים שאנחנו צריכים לפילה דניס: מלח, פלפל לבן, חמאה, שמן זית, פטרוזיליה ולקישוט גמבה ומלפפון. מפלפלים את הפילה דניס בפלפל לבן ומלח. אחרי זה כמובן אנחנו נטבול אותו בשמן זית ונשים אותו על הגריל. הנה השמן זית, נמרח אותו כמו שצריך. כשאנחנו נשים אותו לגריל, אנחנו נשים אותו שהאור כלפי מעלה. ככה נראה הדניס. עכשיו אנחנו נשים את הדניס שהאור כלפי מעלה, וכמובן ניתן לו להתבשל. אחרי זה אנחנו נהפוך אותו ונמרח חמאה על האור. אוקיי. עכשיו אנחנו נהפוך את הדניס ואנחנו נמרח שום. בוא נמרח את השום, בוא נראה. חמאה. את החמאה, אנחנו נמרח את החמאה. קצת חמאה. והדג שלנו מוכן, נגיש אותו בצלחת. והנה הדג דניס שלנו מוכן, הפילה דניס מוגש, איך שאתם רואים, תפוחי אדמה קפואים, קישוט השתמשנו במלפפון, גמבה ופטרוזיליה, פשוט חבל על הזמן, צריך רק לבוא ולטעום. שיהיה לכם הבריאות.